כן, פרשת השבוע, פרשת דברים, נראה על פי אור החיים הקדוש, בספר אור החיים עמוד תצ"ו, זה בפרק א', פסוק ט"ז. אנחנו נתחיל כמה פסוקים לפני כן נקרא. איכה אשא לבדי, תורככם ומסעכם וריבכם. דבר מעניין, איכה אשא לבדי, איכה, זה תמיד נופל לפני מגילת איכה. שבת שלפני מגילת איכה, לפני שקוראים איכה, קוראים בפרשת השבוע בדברים איכה. איכה אשא לבדי. יש אצל האשכנזים שעושים את זה במנגינה של, של, קריאה, של מגילת איכה, הם קוראים את הפסוק הזה. את האיכה אשא לבדי. הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם, ואשימם בראשיכם. ולכן אומר אליי משה, ביקשתי שתמנו אנשים חכמים, נבונים וידועים, ואותם אשים בראשיכם, כדי שהם יעזרו לי במסע העם. ותענו אותי ותאמרו, טוב הדבר אשר דיברת לעשות, הסכמתם. ויקח את ראשי שבטיכם, אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים עליכם, שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות ושוטרים לשבטיכם, ואצווה את שופטיכם. ואז יש לי הוראה לשופטים כיצד לנהוג. ואצווה את שופטיכם בעת ההיא למור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, בין איש ובין אחיו ובין גרו. עכשיו הוא מזהיר אותם, לא תכירו פנים במשפט, כקטון, כגדול תשמעון. לא תגורו מפני איש, כי המשפט לאלוהים הוא. והדבר אשר יקשה מכם, תכירו אליי ושמעתים. טוב, בואו נראה את האור החיים הקדוש. ואצווה את שופטיכם בעת ההיא למור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, בין איש ובין אחיו ובין גרו. בעת ההיא למור, אומרו למור, תמיד האור החיים הקדוש הרי מדקדק מה פירוש המילה למור, למה בא למור. אז תמיד שכתוב וידבר השם אל משה למור, אז הפשט הוא שהשם דיבר אל משה לומר אל העם. אבל כאן, מה זה ואצווה את שופטיכם בעת ההיא למור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק? מה, השופטים צריכים לצוות מישהו אחר? זה ציווי ביני לשופטים. מה למור פה? זה לא אמירה שאמורה לעבור הלאה. כשהשם מדבר אל משה, זה למור. מדבר עם משה, שיומר הלאה. אבל כאן שהוא מדבר עם השופטים, אז מה, השופטים הרי זה הוראה להם, מה זה הלמור? אומר אור החיים הקדוש, כבר כתבתי בהרבה מקומות, כל שאינו אומר הדברים עצמן כצורתן, יומר למור. כמוכן במה שלפנינו, לא שציווה אותם בעת ההוא בלשון, בלשון זה עצמו, אלא מכוון הציווי היה למור להן שמוע בין אחיכם. אומר האור החיים הקדוש, למילה למור יש עוד משמעות. חוץ מי תאמר לאחרים, יש עוד משמעות. מה זה למור? למור הכוונה גם כדברים האלה. כדברים האלה. ואצווה את שופטיכם בעת ההיא למור. ציוויתי אותם כדברים האלה. מה הם? שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. אבל לכאורה זה מיותר הלמור. הייתי מבין שזה כדברים האלה. ואצווה את שופטיכם בעת ההיא שמוע בין אחיכם. למה בא למור? אומר לך האור החיים הקדוש, אילולא הכתוב למור, הייתי חושב שהוא אמר בדיוק את המילים האלה מילה במילה. לכן בא אומר למור, הכוונה כדברים האלה, לא בדיוק הדברים האלה, אלא אמרתי לכם דברים ברוח זו. מה היו הדברים? תקשיבו בין אחיכם, תשפטו צדק. ולכן כתוב למור. למור הכוונה מעין אלה הדברים נמסרו ונאמרו. ואולי שנתכוון גם כן לרמוז מה שאמרו זיכרונה לברכה בסנהדרין, וזה לשונם, רב הונא כדבחה זה זכו לברנש ולא הווה ידע לי, הווה פתח לי משום פתח פיך לאילם. מישהו יודע מה כתוב כאן? רב הונא, היה מגיעים שני אנשים לדין. עכשיו בן אדם מסוים יש לו טענות שמצדיקות אותו, אבל הוא לא יודע לטעון אותם. אומרת הגמרא, לכאורה כתוב, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. אל תהיה עורך דין של בן אדם. תן לבן אדם שיתון את הטענות שלו, אל תמציא לו טענות חדשות. אבל הגמרא אמרה, שאמר רב הונא בחגון דעה, שהבן אדם לא יודע מה לטעון, זה פתח פיך לאילם הוא. זה הבן אדם הזה הוא בחינה של אילם, ויש פסוק שאומר פתח פיך לאילם. אז אנחנו אומרים ככה, אם הטענה היא אני בא ללמד אותו כל מיני קומבינות, זה לא. אבל אם יש טענות אמיתיות שמצדיקות אותו, והוא בעצם צודק, רק המסכן הזה הוא אמר את זה גמור, הוא לא יודע לטעון.
אז מה, בגלל זה הוא יפסיד? או, כדי שלא יפסיד, אנחנו אומרים לו בצורה הזאת. מה? חייה שיושב מול, יותר מי שלא עשת, הצד אחד, הצד השני. כן. נכון. אתה יפה, ולכן הדיין היה מותר לו לפתוח פיו לאילם. אז איך זה קשור אלינו? והוא מה שרמז בתיבת למור, כי עליו למור לבל תהיה האמת נהדרת וישפוט צדק. מה הפירוש למור? הוא אומר לשופטים, תדע לך, לפעמים אתה צריך למור. לפעמים אתה רואה בן אדם שהוא אילם, הוא לא יודע טענות לטעון, אתה צריך לפתוח לו, את פתח לו. זה הלמור. מה זה הלמור כאן? הלמור הכוונה, אתה הדיין לפעמים צריך לומר. מובן, אז באמת זה פשט נכון מה שכתוב. זה מתאים לכלל שתמיד אנחנו אומרים שלמור הכוונה תמסור את הציווי לאחרים. תודיע לאחרים. מה זה תודיע לאחרים? תפתח פיהם של אחרים כאשר נסתתמו טענותיהם. מצוין, תכף נראה את זה. תכף אנחנו נראה שהאור חיים הקדוש מזכיר את זה. אבל מדובר פה שבן אדם יש לו טענות אמיתיות וצודקות, רק אין לו פה לטעון אותם. אתה מבין? הוא עם הארץ, הוא לא יודע לטעון אותם. אתה מבין? זה לא צודק שיש לך טענות צודקות, ואתה צודק בדין, רק כיוון שאתה לא יודע להגיד את זה, אז בשני מסובב אותך במילים, והוא יצא צודק. אתה מבין? זה לא הוגן. לכן, מה שעושים פה, יש לנו מבחינה של פתח פיך לאילם, צריך לפתוח את הפה לבן אדם הזה, ולהגיד לו איזה טענות, יש לו זכויות וכדומה. ולכן היו עושים את זה, יש כאן דפים. לכן היום עושים את זה בצורה כזאת שהיום אומרים לבן אדם, האם לא כך וכך היה? אתה מבין? עוזרים לו. פתח פיך לאילם. על ידי שאני עוזר לו, על ידי זה הבן אדם ידע לטעון את הטענות הנכונות כדי לזכות את עצמו. עוד התבאר על דרך מה שאמרו בסנהדרין ופסקו רמב״ם בפרק א' מהלכות סנהדרין הלכה ט', וזה לשונו. צריך הדיין לשמוע טענות מבעלי דינים ולשנות טענותיהם, שנאמר ויומר המלך זאת אומרת. מה זה ויומר המלך זאת אומרת? על מה נאמר? על מה זה נאמר? זה פסוק. זה פסוק שנאמר במשפט שלמה. זאת אומרת, בניך מת ובני החי. וזאת אומרת, לא כי בני החי ובניך מת. נכון? יפה. אז אם ככה, יש לנו הלכה מזה מסיק הרמב״ם, צריך הדיין לשמוע טענות מבעלי דינים ולשנות טענותיהם. אתה שמעת מה אתה דיין, בן אדם טוען, אתה אומר לו, רגע, אז מה אתה אומר? אז אתה טוען כך וכך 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 וכך. שמעת את הצד השני, אתה אומר לו, רגע, ומה אתה בעצם טוען? אתה טוען כך וכך וכך. עכשיו, לפעמים יגיד לו, לא, לא, זה לא הכוונה שלי. אז מה בעצם אתה רוצה להגיד? ואז אנחנו שומעים ממנו במדויק, ועל ידי זה אנחנו מבטיחים שלא יהיה... יפה, לא תהיה טעות בהבנת טענותיהם של הצדדים. אז הוא אומר, והוא מה שנתכוון במאמר, למור שמוע. פירוש שצריך השופט למור בפיו, מה ששמע מבעלי דינים. שומעים איזה ברור נפלא? מה זה הלמור פה? מה זה הלמור פה? והדבר והצוות שבתכם בעת ההיא למור. שאלנו הרי זה לא, הוא לא צריך להגיד כלום, השופט. אז מה זה הלמור? אומר אור חיים הקדוש, זה מתקשר עם מה שכתוב אחרי זה, שמוע. כיוון שאתה הדיין חייב לשמוע את דברי הבעלי דינים ולחזור עליהם, כדי שאתה תהיה בטוח שהבנת אותם נכון, אז זה הלמור. אני אצווה את שופטכם בעת ההיא למור שמוע. את מה ששמעת, תחזור ותאמר. ועל ידי זה נבטיח שאתה באמת ניסית להיכנס לעומק הדברים ולעומק הטענות של כל אחד מן הצדדים. גם אם הוא רוצה הבעל הדין, אולי הוא טעה במשהו, אז הוא חוזר עליו, אולי לא, לא. לא תמיד כמעט. לא רק זה, הוא גם מקבל את הדברים בצורה יותר טובה. כשאני חוזר על הדברים, אני מתאים אותם לעצמי. ואז אני יותר נכנס אל גוף הטענות שלך, יותר מזדהה איתם. ואז אני חוזר על הטענות של השני. ועוד פעם, יותר מזדהה איתם. ועל ידי זה, אנחנו בטוחים שהדיין הבין את שני הדברים, ששני הצדדים לאשורם.
שמוע בין אחיכם ושפטם צדק. קשה, שואל האורחיים הקדוש קושייה אדירה. מה צריך לצוות לזה? אם לא ישמעו על מה ידונו. שומעים? בא, יש לנו הוראה לדיין. תדע לך, אתה צריך לשמוע את השני בעלי דינים ולשפוט בצדק. מה, זה הוראה שצריכים לצוות הדיין? הדיין יכול לשפוט בלי לשמוע את שני הצדדים? יפה. אז זה צריך מצווה בתורה, שמוע בין אחיכם ושפטן צדק, צריך לצוות אותם שישמע? זה פלא, נכון? מה צריך לצוות אותם שישמעו? אומר האורחיים הקדוש, אם לא ישמעו, על מה ידונו? הרי אם הוא לא ישמע את שני הצדדים, לא יוכל לדון אותם כהוגן. עוד, למה אמר בדרך זה, ולא אמר שימעו? זה באמת דבר מפליא. ועצבי את שופטיכם בעת ההיא למור שמוע בין אחיכם. הופך את זה לשון יחיד. למה לא אומר בלשון רבים? הרי זה שופטיכם. יגיד להם שימעו בין אחיכם. לא, שמוע זה בגלל שכל אחד ואחד בנפלט על ישמע. ולא מה? הייתי חושב ששניהם ידקלמו יחד? אבל פשוט שככה, מה הייתי חושב? ששניהם יבואו ויטענו את הטענות שלהם בו זמנית? הוא הרי לא יכול לשמוע אותם ביחד. חוץ לזה, ההלכה היא הפוכה. ההלכה היא הפוכה. ההלכה היא שאם אני עכשיו דיין, ואתה באת, אתה אומר, יש לי דין תורה עם רובן, ואתה באת אומר, טוב, אז עוד מעט רובן יבוא, ובינתיים אני אגיד לך את הטענות שלי. תתחיל לפרוס את כל הטענות שלך, אני עברתי על איסור, אני הדיין. אסור לי לשמוע טענות שלך מבלי שהצד השני נוכח כאן. למה? כי אם לא, אז אתה מתאים לי את הטענות שלך, ואין את הצד השני שיראה לי פנים חמוצות ושזה, ושאני יודע שיש פה מישהו שאוטוטו יסתור את הכל. לא זה, הוא גם לפעמים מתערב ולפעמים הוא פה כדי להגיד, רגע, כל מה ששומע זה רק צד אחד, אבל כשהוא לא כאן, אז נדמה לי כאילו אלה כל הטענות. עכשיו יש לנו כלל בפסיכולוגיה שטענה ראשונית שנתקבלה על לב השומע, היא בדרך כלל מתאזרחת בליבו וקשה להוציא אותה. המושכל הראשון הוא בדרך כלל הדבר שמתקבל אצלנו כדבר מובן מאליו. ולכן יש חשש גדול, אם אתה תשמע צד אחד, המושכל הראשון יהיה כמו אותו צד, ועל ידי זה אתה אחרי זה יבוא הצד השני ויתן טענותיו, הוא כבר בא על ריק, ואתה כבר השתכנעת מהצד הראשון. אז השמוע פה קשה להבין אותו שנשמע אחד מהצדדים, כי הרי אסור לי לשמוע אחד מהצדדים בלי ששניהם נמצאים. אבל רגע, אם הדיין יושב, אז הוא אמור לשמוע את הצד הראשון שבא לי, הוא בא לטענה, ולא את השני שבא לו... על מה השני יצטדק אם הראשון לא טען טענות? לא, הכוונה שלי... בא רובן תובע את שמעון. מה שמעון יגיד? הוא יכול לדבר לפני שרובן אמר מה הוא רוצה? אז זהו, זה פשוט. כאילו שוחד. לא, לא מצד שוחד. למה? כי הוא שומע אחד? לא, אתה בא לטענות. אבל אתה צריך להבין שכל מה שאנחנו מדברים, שחייבים לשמוע אחד, שחייבים לשמוע את שניהם כשהם עודים אחד לשני, ואסור לשמוע אחד שהשני לא בפניו, על זה זה נאמר. אבל אם השני בפניו, הרי אני חייב לשמוע אחד אחד, אין לי ברירה. אני רק צריך שהשני יהיה פה. תבין, כשהשני כאן ואני שומע אחד, אז מה כל הזמן יש לי בראש? זה רק צד אחד, זה רק צד אחד, זה רק צד אחד. הנה השני פה, תכף יטען את הטענות שלו. אבל כשהשני לא פה ואני שומע אותו, אני אומר, מה אתה אומר? ככה היה? מה אתה עשה? ככה הוא עשה לך? מה אתה אומר? ואז אני בעצם שמעתי צד אחד מבלי בכלל להרגיש שיש צד שני. כשהצד השני יבוא, אני כבר משוחד. ואז אני נמצא בבעיה. הראשון תמיד זה התובע. כלל נקוד בידינו, חייב להיות הראשון התובע. כי אתה לא יכול להגיש כתב הגנה מבלי שאתה יודע מהו כתב התביעה. על מה תתגונן? אתה לא יודע על מה תובעים אותך. אתה מבין? הראשון זה את התובע. אומר אורחיים הקדוש, ועוד, למה אמר בדרך זה ולא אמר שימו? אכן, הכוונה היא שיהיו מתמידים לשמוע ולא יקוצו. ודבר זה יתחלק לשני דברים. אומר אורחיים הקדוש, מה זה שמוע? שמוע, הכוונה, תשמע בהתמדה. זה הכוונה שמוע. חזור ושמוע, חזור ושמוע. לא, שימו זה פעם אחת. שמוע זה הווה. מה זה שמוע? נכון? הווה. כל הזמן הולך והווה, הולך והווה, כל הזמן, תמשיך ותשמע, תמשיך ותשמע. לעומת זאת, שמעו זה בעתיד, תשמע אותו פעם אחת. או שמעתם זה בעבר, שמעת אותו פעם. אבל שמוע זה כל הזמן הולך ושומע.
עכשיו, דבר זה התחלק לשני דברים. א', הוא מבעלי דינים עצמם, שאם יאמרו, עוד יש לנו לטעון, עוד יש לנו להוכיח, לא יקוצו מדבריהם. באים הבעלי דינים, רגע, רגע, יש לי טענה אחרת, יש לי עוד ראיה, יש לי עוד הוכחה, יש לי עוד עדים. אל תגידו, די, מספיק, אתה תרחן, כבר הבאת לי 300 עדים ו-400 טענות, די, מספיק לך, די, מספיק, גמרנו. מה גם כשירבו להביא ראיות אחר ראיות ולא הועילו? הוא אומר לו, אתה כבר אמרת לנו לפני שבועיים שיש לך עוד ראיות, וחיכינו לך, והנה הבאת לנו ראיות שאין בהם ממש. מה אתה רוצה, מחכה לך עוד שבועיים שתביא עוד ראיות? הרי הראיות לא הועילו. לא יאמר הדיין, שוב אין ראיה ואין טענה. הדיין לא יבוא ויגיד, זהו, נגמר, נסגרו הטענות, נסגרו הראיות, אנחנו לא שומעים יותר, לא מקבלים יותר. לא, אומר על זה אור החיים הקדוש, אסור לך. אלא שמוע, מה זה שמוע? תשמע ותחזור ותשמע ותחזור ותשמע. זה רשע. אה? אלה ששופטים פה כן. זה רשע. לא נותנים לו לדבר לבן אדם. זה גם כן עם העניין מסנדרין בקשר לזה שמוציא להורג. הוא יבוא ולמיד סנגול על עצמו אפילו בסוף, נכון, עוד פעם מוכנים לשמוע, מחזירים אותו, מחזירים אותו לבית דין, חוץ מבן אדם אחד. חוץ מ? בן אדם אחד של אותו לא מחזירים, שהוא רשע. מה זה רשע? מסית ומדיע, מסית ומדיע. זה את זה לא מחזירים אותו לבית דין. כן, כן, תודה. והשני, שאם יטריחו עליהם בעלי דינים, לא יאמרו הרבה תורך טרחנו היום, ואין לשמוע עוד טוען ונטען אחר זמן, אלא שמוע באין הפסק, וכאן יצבו על דקדוק עינוי הדין. אומר דבר נוסף, אם יטריחו עליהם בעלי דינים, לא יגיד, תשמע, היום, די, נפחו לנו את המוח היום, יותר מדי, בוא אנחנו נעשה הפסקה, אנחנו נשמע ממחרתיים, אנחנו שוב פעם מחדשים את הדיונים בבית הדין. לא. סיימת המשפט, תמשיך הלאה, למשפט הבא. ולמה? מכיוון שאתה מצווה שמוע, הלוך ותשמע, הלוך ותשמע. אל תקוץ בבעלי הדינים ובטענותיהם. עוד ירצה להזהירם, להתחכם מתוך הדברים הנאמרים בין הטוענים, להכיר אמיתות העניין. והגם שעל פי הטענות יזכה הזכאי ויתחייב החייב, אם ניכרים מתוך סדר דבריהם ומעקימת צפתותיהם הפר מה שנתחייב הדין, אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. שומעים איזה שאלה מעניינת? שואל אור החיים הקדוש שאלה מעניינת. מה קורה אם אני שומע את בעלי דינים? על פי כללי המשפט והפסיקה, ראובן זכאי ושמעון חייב. כך זה על פי הכללים. שמעתי את שני הצדדים ואני קובע, תודה, על פי מה שלמדתי ועל פי ההלכות המוציאים מחברו עליו הראייה וטענת מיגו והלך וכל הטענות שיש בה, זה ראובן צודק, שמעון ראובן זכאי, שמעון חייב. עכשיו אחרי שאני רואה ושומע הכל, אני אומר, אבל אני, איך שאני רואה את הדברים, ראובן רמאי ושמעון צודק. עוד פעם, אני עכשיו שמעתי את שני הצדדים, בא לפסוק את הדין. השופט שמע הכל, בא לפסוק את הדין. אני אומר ככה, אם אני דן על פי החוק היבש, ההלכה היבשה, מה שכתוב, ראובן זכאי, שמעון חייב. אבל אני פה רואה שראובן רמאי ושמעון הוא הצודק, על פי הטענות, על פי צורת הניסוח וכו'. גם לדיין יש סייעתא דשמיא, והוא רואה את זה. מה הדין? איך אני אמור לפסוק? על פי מה שאני רואה או על פי ההלכה, החוק כמו שהחוק קורה? בלי ההלכה. אה? בלי ההלכה. לא. אבל האמת היא אחרת. זה ההלכה, אין לו לדיין אלא מה שאין אמרות. זאת אומרת, אפילו אם על פי הדין באמת לראובן הוא הזכאי ושמעון הוא החייב, אבל לפי מה שעיניי רואות, ראובן הוא החייב ושמעון הוא הזכאי. אין לו לדיין אלא מה שאין לו רואות. זה מה שעיניך רואות? אז כך הוא הדין. ברור? זה לפי ההלכה. מה זאת אומרת? ההלכה אומרת שלפעמים אתה לא פוסק על פי החוק היבש, אלא על פי ראות עיני הדיין. בדיוק.
לפי מה? לפי מה שההלכה אומרת. לא, לא, אני רוצה שתבין שוב. כשאני אומר הלכה, אני מתכוון לחוק היבש. החוק היבש אומר, את טוען טענה כזאת, אני יודע מה, מוצאים חברו עליו הראייה. זה החוק היבש. ולכן רובן זכאי, שמעון חייב. לעומת זאת, אני אומר, לי נראה שרובן פה מרמה. אז אני לא התייחסתי רק לחוק היבש. אני עוזב את החוק היבש, אני אומר, אף על פי שהמוצאים חברו עליו הראייה, במקרה זה נראה לי לפסוק ששמעון הוא הצודק ורובן הוא החייב. זה כביכול מנוגד לחוק היבש, להלכה הפשוטה. אבל זה מה שעיניי רואות, ואין לו לדיין, אלא מה שעיניי רואות. עוד ירצה להזהירם, להתחכם מתוך הדברים. אני קורא שוב, עוד ירצה להזהירם, להתחכם מתוך הדברים הנאמרים, בין הטוענים להכיר אמיתות, בין הטוענים להכיר אמיתות העניין. הדברים שנאמרים בין שני בעלי הדין כדי להכיר את אמיתות העניין, והגם שעל פי הטענות יזכה הזכאי ויתחייב החייב. זה על פי הטענות היבשות. אם ניכרים מתוך סדר דבריהם ומעקימה צפתותיהם הפך מה שנתחייב הדין, אין לדיין אלא מה שאין עברות. לדוגמה, במשפט שלמה, שלמה המלך פסק גזור. עכשיו אני שואל אתכם, שלמה המלך פסק לתת את הזה לאחד ולא לתת לשני, נכון? את הבלד. על סמך מה שלמה ידע לפסוק כמו מה שהוא פסק? לא, אבל זה היה בשלב השני. לפני כן הוא כבר ידע. כן, כן, אני שואל, אתה יודע מה? בוא נשאל שאלה אחרת. מה היה עושה שלמה אם שניהם היו אומרים גזורו? לא יכול להיות מצב. או, אוקיי. אבל אתה מסכים איתי שהמצב ההפוך כן יכול להיות? איזה? ששניהם היו אומרים קחי את הילד העיקר שלא להרוג אותו? כן, זה סיכוי קלוש גם כן. אבל יש סיכוי כזה, נכון? בדרך כלל האמא האמיתית תגיד לא, אבל... שואל אותך, מה היה עושה שלמה אז? אם היה שומע ככה. זה מצוי, זה מצוי. זה ההיגיון. שני ושלוש. ולא רק זה, אם הם היו קצת חכמות, הם היו מבינות שיש פה קומבינה, נכון? והיו מבינות ששלמה תומן להם פח, והם היו קצת חכמות, היו אומרות, לא, מה פתאום תשאיר את הילד חי כדי להוכיח שהילד הוא שלהם? האיש אומרת, הרי תהרוג את הילד, זה הפך ההיגיון, נכון? זה לא דבר הגיוני מה שהיא עשתה. אם לקחת השיקול שהאימא האמיתית, היא בדרך כלל לא מתסכים. והאיש, אין לה בכלל רחמים שלה, זה לא בן שלה. אבל אני שואל אותך, אני שואל אותך שוב פעם. מה ההיגיון אומר? אם מישהו היה עושה לך, גם בלי להכיר את משפט שלמה, היה אומר לך, מה אתם אומרים? לגזור את הילד, לחתוך אותו לשניים, או לתת אותו לאמא השנייה? מה אתה היית אומר? אם זה לא הילד שלך, מה היית אומר? ודאי לא להרוג אותו. למה? כי אני מבין שאתה בא לעשות לי מבחן, ואתה זה, ככה זה ההיגיון. מה שלמה היה עושה אז? אומר המלבים, תדע לך ששלמה ידע כבר מלפניכם מי הצודק. הוא כבר מעיקר ידע מי הצודק. וכיצד הוא ידע מי הצודק? על פי טענותיהם, כי האישה, האימא של הילד, הייתה אומר, אמרה, בני המת ובניך חי. סליחה, בני החי ובניך המת. והאישה השנייה אמרה, לא, כי בניך המת ובני החי. זאת אומרת, כל אחת הקדימה משהו אחר. הראשונה אמרה, בני החי ובניך המת. מה העיקר מבחינתי? שבני החי יהיה בני. הבני, ממילא, זה הבן השני, המת הוא שלך. אבל השנייה היא באה ואמרה, לא כי אלא בניך מת. זה העיקר, זה מה שאני רוצה מהסיפור הזה, שיהיה בניך מת. ודבר שני, ממילא בני החי. אם היית אומרת, לא, בני החי ובניך מת, גם זה היה מוצב של זה. נכון, אבל נכון, אבל מה הוא רוצה להגיד כאן? הוא רוצה לומר כאן, תדע לך, שלמה לא בא לפסוק את הדין על פי הגזורו. את הדין הוא כבר פסק על פי הטענות שלהם, אבל הוא חשש שאם הוא יגיד את זה לאנשים, שלכן הוא מכריע כך, מכיוון שזאת אמרה כך, והיא אמרה אחרת, אנשים יגידו, אז היא הקדימה, אז היא הכרע, מה אתה, זה פסוק שאתה עושה מזה לומדס? מה פתאום אתה מוכיח מזה?
אמר שלמה, אני אעשה מעשה שכולם יודו שבאמת היא האמא האמיתית וזאת השקרנית. אז העניין של הגזורו זה היה רק כדי שכולם יודו, אבל לדעת מהי האמת הוא כבר ידע מלפני כן. או כבר ידע מלפני כן, זאת אומרת שלא תיתן לחשוב ששלמה השתמש בגזורו כדי להכריע, כי הוא יכל ליפול עם הגזורו הזה, אלא מה? את ההכרעה היה לו כבר קודם. הגזורו היה כדי שכולם יודו שבאמת מה שאני שופט זה אמת. בדיוק כך. הוא ידע מהמילים שלהם? הוא ידע מהמילים שלהם, כבר ברגע שהם טענו, וזאת אמרה, לא, מהמילים שלהם הוא כבר ידע. חוץ מזה, ברוח הקודש הוא ידע לשפוט כל דבר. אבל פה המילים עצמם מוכיחו. הם הגדירו את עצמם. בדיוק, המילים עצמם מוכיחו. זה מה שהוא אומר כאן. הוא אומר שיהיה, אם ניכרים, יבדוק אם ניכרים מתוך סדר דבריהם, ומעקימת שפתותיהם, הפך מה שנתחייב הדין. זה סדר דבריהם, שיקדימה בני המת ואחרי זה בני החי. לעומת הראשונה שאמרה, בני החי ובני חמת, סדר דבריהם גם יכול להיות קובע. אז אפילו שפה, אם הוא היה פוסק ככה, אני אומר לו, על סמך מה אתה פוסק? על סמך מה אתה פוסק שזה שייך לזאת ולא לזאת? נכון? היינו תמהים עליו. אומר לך, אדוני, אין לו לדיין, אלא מה שאין אומרות. אם אני על פי עיניי, נראה לי שזה רמאי וזה שקרן, כך אני פוסק את הדין. עכשיו, איפה זה רמוז בפסוק? והוא אומרו, שמוע, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. שמוע לשון השכלה, בין אחיכם, שמוע הכוונה תשכיל את הדברים. בין אחיכם פירוש מה שיעברו ביניהם מהדברים וההתווכחות. תקשיב לטענות שזה טוען, תקשיב לטענות שזה טוען. היום כשיש במשטרה אחד אומר כך והצד השני אומר הפוך, מה המשטרה עושה? הפוך על הפוך. אבל איך היא יודעת אם זה נכון או לא? זה אפשרות אחת, אבל הם מתווכחים. זה אומר הוא עשה כך, הוא תקף אותי, עיקר אותי, עשה זה. השני אומר מה פתאום, לא הייתי שם. מה עושים? הרבה פעמים עושים עימות, מביאים את שני הצדדים, מושבים אחד מול השני, ואז מתחילים לטעון. איך אתה לא מתבייש להגיד ככה, אתה עשית כך וכך, ואז רואים, מסתכלים עליהם, צלמים אותם, מסתכלים עליהם, רואים, לא, הם יודעים שהם, הם יודעים שזה עימות. הם יודעים שזה עימות. אבל אז החוקר יכול לראות על תווי פנים, יכול לראות איך הבן אדם נלחץ, מזיע, מתרגש, ולעומת הצד השני שאתה רואה עליו שהוא מדבר בתקיפות ומתוך חוזק לב, והשני אתה רואה אותו שהוא ככה מנסה להתחמק, על ידי עימות אתה הרבה פעמים יכול לדעת את הטענות. זה מה שהוא אומר. בין אחיכם, תשמע בין אחיכם מה שיעברו ביניהם, הדיבורים ביניהם, העימות ביניהם, תשמע מהדברים וההתווכחות, על ידי זה אתה תוכל לדעת את האמת. ושפטם צדק, פירוש, כפי מה שיתברר לכם שהוא צדק, הגם שיהיה הפך משפט הסדור, אפילו זה מנוגד למה שכתוב בשולחן ערוך, אבל המטרה היא משפט צדק. אם אני רואה שעל פי זה ישפוט משפט צדק, כך עסק. שהמשפט לא בא אלא לדיין שאינו יודע בבירור לדבר, אין לדיין אלא מה שאין אמרות. המשפט נועד שהדיין לא יודע להכריע מי צודק, מי לא צודק. אומר לו, אדוני, מצטער, המוציא מחברו עליו הראיה. אתה פה באת להוציא, היות וכך, אתה זה שצריך להביא עליך חובת הראיה. מצטער, אני לא יודע כמו מי לפסוק, כך צריך לעשות. אבל כשאני יודע כמו מי לפסוק, פה אין שאלות. אתה יודע כמו מי לפסוק? תפסוק, אף על פי שזה מנוגד לחוק היבש. זה מה שמחדש לנו פה הפסוק. שמוע, תשכיל בין אחיכם, לשמוע טענותיהם, ועל ידי זה תשפוט צדק. עוד נתכוון על דרך אומרם במסכת מכות משנה בסוף פרק ראשון, וזה לשונם, שלא תהיה סנהדרין שומעת מפי מתורגמן. עד כאן הוא אומרו שמוע בין אחיכם ולא מהתורגמן. עוד הסבר, מה זה שמוע בין אחיכם ושפטי צדק? אתם צריכים, אתם הסנהדרין, לשמוע בין אחיכם, שלא ייווצר מצב שאתם הסנהדרין לא תשמעו בין אחיכם, אלא יבוא מתורגמן ויתרגן לך סימולטנית את מה שהבן אדם אומר. לא עוזר. למה זה לא עוזר? אני, כשאני שומע את הבן אדם עצמו, אני רואה את כל מה שעובר עליו, את כל צורת הטענה שהוא טוען. ככה זה מגיע אליי בתור טענות יבשות. הוא טוען א' ב' ג'.
כשאני רואה אותו צועק את זה, אני שומע את זה מנהמת ליבו, זה אחרת. דבר אחד. דבר שני, אני גם שומע את המילים שלו. המתורגמן הרבה פעמים עושה שינויים. אתם יודעים שהיה פעם היו מתורגמנים של כל מיני שועי ארץ. אנשים מאוד חשובים בעולם, שאחרי שנים ראיינו אותם, היו מתורגמנים קבועים של קיסינג'ר, של כל מיני אנשים בעבר הרחוק, של שרי מדינות. והם תיארו איך לפעמים המלאכה שלהם הייתה לא רק כמתורגמן, אלא גם כממציא. זאת אומרת, ההוא אחד, זה אדם אמר משהו, ראש הממשלה שלו, שהוא אמור לתרגם אותו, ענה תשובה, עכשיו התשובה הייתה בוטה. תשובה, מה שנקרא, לא פוליטיקלי קורקט, לא בשפה עדינה, אלא הוא אמר תשובה שהוא חשש שיכול להיות פה איזשהו, נדע מה, קצר דיפלומטי. אז הוא אומר, ואז אני עניתי, במקום לענות התשובה שהוא אמר לי, אני עניתי מילים אחרות, החלקתי את הדברים. זאת אומרת, מתורגמן, בדיוק, לא מדויק, שלא יישמע כל כך גס ובוטה. אז אמרתי את זה בצורה יותר עדינה, או עניתי תשובה אחרת, כן? לפעמים היו מתורגמנים כאלה. אז לכן, כשאתה צריך לשמוע בין אחיכם, אל תפנה למתורגמן ותשמע. תשמע את הדובר עצמו. איך אני יכול לשמוע? מה, יש 70 שפות לפחות, רק מוכר מזמן הגמרא. היום יש 700 או 7,000. אז איך אני יכול לדעת באמת מי איך אני יכול באמת לתרגם את דברי העדים או בעלי הדינים? יפה, הסנהדרין היו בקיאים ב-70 לשון. שומעים? מרגליות הים אומר, אין הכוונה שכל הסנהדרין היו צריכים להיות בקיאים ב-70 לשון, אלא מתוך הסנהדרין היו צריך 3 לפחות שיהיו בקיאים ב-70 לשון. ואז אם שומעים את העדות, הסנהדרין האלה זה כבר בדין, הם כבר שמעו את העדות, זה מספיק. כן, זה הכוונה. אז מרדכי ששמע את הקרצה, נכון? איך קראו לו מרדכי? מה? תחיה. עוד שם בדניאל. לא, בדניאל הוא מופיע עם עוד שם. בדניאל? לא, מרדכי בלשן. בלשן? למה בלשן? הוא היה בלשן, היה בקיא בשפות רבות. מה נקרא היום בלשן? בן אדם חוקר שפות, נקרא שפה בלשן. אז הוא מרדכי היה בלשן, הכוונה בעל לשונות רבים, היה בקיא בלשונות רבים. היה פעם איזה אחד שאמר, הנה אתה רואה נס פורים. אחד, כדומני, אומרים שזה אדמו"ר, זה רוטשילד, כדומני, אומרים זה מונטיפיורי, שפנה פעם לרב, אחד מגדולי הרבנים, אמר לו, הנה אתה רואה שפעם היהודים כן למדו שפות, רק היום אתם מסתגרים. הנה פעם כן למדו שפות, אתה רואה מרדכי למד 70 לשון. הוא אומר לו, ועד רבה, עוד בזכות זה עם ישראל ניצל. אז למה אתם הדתיים, אתם מסתגרים, לא רוצים לשונות אחרים, לא רוצים ללמוד שפות, אפילו גרמנית לא רצו לדעת לדבר, היום מדברים רק יידיש. אמר לו הרב, הפוך, מה שאתה הבאת זה הוכחה שפעם היהודים לא למדו שפות. כי אם היהודים היו לומדים שפות, מה פתאום בגתם ותרש יושבים לשוחח לידם בתרסית? מה, אתה לא מפחד שמרדכי יודע? אלא מה, הוא אומר, עזוב, היהודים לא יודעים שפות. הם לא, בחיידר לא לומדים שפות. הוא אומר, אז מה זה אומר? זה אומר שרק מרדכי, כמו שהיה בסנהדרין, היה חייב לדעת. אבל שאר היהודים לא היו לומדים שפות. כי אם היהודים היו לומדים שפות, לא היו מדברים לידם. אתם מבינים? הכרח לא, הפוך על הפוך. כמו העיתונים האלה, שהרב אומר, אסור לכם לראות עיתונים. רק מי שבאמת יש לו רב שרוצה זה, אז הוא מותר לו לקרוא עיתון. מה, לא הבנתי. העיתונים האלה, ידיעות, מעריב. כן. אז הרב אומר, אסור לכם לראות אותם. אסור, נכון. מה? מי רואה אותם? הרב, למשל, הוא רוצה לדבר על איזה... לא, גם לא אסור. גם לא אסור, רק מה? שבדרך כלל מה שעושים, נגיד בערכים ובמקומות כאלה, גוזרים להם את הנושאים האקטואליים. כן. תאמין? גוזרים להם את הנושאים האקטואליים, שזה הנושא הזה. תאמין? עושים כדי שיוכל לראות מה זה. אבל היום גם את זה לא צריך, כי בדרך כלל יש את כל זה כבר בעיתונות החרדית, תאמין? כבר מביאים, מצטטים וזה, תאמין? בדרך כלל גם את זה לא צריך. עוד ירצה, שלא יהיה השופט מצהיל פניו ונושא עיניו באחד מהם, ומשפיל עיניו מאחד מהם, אלא שתהיה דרך השמיעה שווה ביניהם, והוא אומרו שמוע, פירוש דרך השמיעה תהיה בין אחיכם. אם אתה תישא עיניך, תישא לשניהם, ואם תשפיל, תשפיל לשניהם. אומר אור החיים הקדוש עוד ביאור,
שהשופט צריך להיות מוזהר שלא יצהיל פניו באחד מהם. שהשופט לא יהיה מצב כזה, שהעד מגיע, שני הבעלי דינים מגיעים למה למשפט, הוא אחרו את החמר, או שלום יעקב, לוחץ לו יד, מזל טוב, כן, שמעתי נולדה לך בת לפני שבועיים, מה נשמע, איך מרגישים, מה שלום האישה, יופי, ברוך השם, ברוך השם. כן, ואז הצד השני מגיע, אומר, כן, בכבוד, מה הטענות שלכם? הצד השני יכול לסגור את הבסטה, ללכת הביתה. נכון? אפילו אם השופט ישפוט צדק, הצד השני כבר נעלם פיו. כי הצד השני נשבר, הוא אומר, אין סיכוי פיפול לצאת משפט צדק. אז את הטענות שהיה לו, הכל הוא כבר בלע את הלשון. יפה, יפה מצידו, יפה מצידו. יפה מאוד, יפה, זה שופט ישר. כי בדרך כלל השופטים של היום, בפרט הבגצים למיניהם, אין מצב כזה של לא יכול לשפוט. אפילו אם זה נוגע לאשתו, לאחותו, לזה, לכל, אתה מבין, הוא שופט, הוא הקובע, הוא הכל, אתה מבין? אין מצב כזה, הכל שפיט, הכל בגיד, אפילו פעמים מבקשים מהשופט, אדוני השופט, אתה, על פי הדעות שאתה השמעת בעבר, אתה יש לך דעה מוטה בנושא, אז אנחנו מבקשים לך לפסול את עצמך. לא, אני אהיה מסוגל להתעלות מעל הדעות שלי, מבין? לא, לא מכירים את המושג נגיעה, אין להם מושג של נגיעה, אז אם יש כבר שופט שעושה דבר כזה, זה באמת דבר גדול. הגמרא מביאה שחכמי ישראל עד כמה היו זהירים בזה, הגמרא אומרת, אפילו אם בן אדם היה מפריח זבוב מעל הדיין, גם היה אומר לו פסול מלדון לך. סתם, עשה לו זה, היה לו זבובים מעליו, עשה לו ככה, הפריע לו את הזבובים. למה? אני כבר יש לי הכרת הטוב כלפיך, כן? ויצמן, יפים. הלאה. אומר אור החיים הקדוש, עוד ירצה שלא יהיה השופט מצהיל פניו ונושא עיניו באחד מהם ומשפיל עיניו באחד מהם. אלא שתהיה דרך השמיעה שווה ביניהם. הדוגמה שאני נתתי היא דוגמה קיצונית. שלום, מה נשמע, מה שלומך? יש דוגמה שהיא פחות קיצונית. הבן אדם מגיע, אומר, כן, מה אתה אומר? מה אתה אומר? כן, כן, חייך לו. והצד השני אומר, כן, מה אתה אומר? זה מספיק, אתה מבין? האהוב עושה לו פנים חמורות סבר, ולראשון הוא היה שופע חיוכים. אומר אור החיים הקדוש, לא, תהיה דרך השמיעה שווה בין שניהם. וזה מה שכתוב, הוא אומרו שמוע, פירוש דרך השמיעה, תהיה בין אחיכם. השמיעה שלך צריכה להיות שאתה שומע בין שני הצדדים. הכוונה לשמוע אותם שווה. לא אחד לשמוע אותו עם מאור פנים ואת השני תחשיך לו פנים. אם אתה תישא עיניך, תישא לשניהם. ואם תשפיל, תשפיל לשניהם. אבל העיקר תעשה אותם שווים. אל תאיר פניך לאחד והפוך לשני. או אפשר שיצווהו השם שלא יישא עיניו כל עיקר בהם. כי אפשר שיתאה אחד מהם במין הראייה, שהוא עין יפה יותר ממנו, ויסתתמו טענותיו. אומר אור החיים הקדוש, עוד דבר שאתה צריך מוזהר, אפשרות נוספת, לא להרים את העיניים אליהם כלל. אתם יודעים שפעם היו דיינים שהיו דנים, מורידים ושלשלים את הטלית מעל עיניהם. שלא יראו את העדים בכלל. הוא תכף הזכיר את זה. לא יראו אותם. למה? שאני לפעמים יכול להיות מושפע מהלבוש שלך, מהצורה החיצונית שלך, מהדיבור, מהרבה דברים אני יכול להיות מושפע. ולכן היו עושים את זה כדי שלא יהיה מצב שבו יהיה מושפע. נטו טענות. אתה צודק שמבחינה מסוימת זה קצת מגביל אותנו. כי אני יכול לראות על תווי פניו אם זה שקר או לא. לפעמים, לא תמיד, כן? יש שקרנים כרוניים שלא רואה עליו כלום, גם מכונת אמת תאמין לו. למה? הוא כל כך עושה את זה בטבעיות, שזה לא משפיע עליו, תאמין? הוא לא מתרגש, לא קורה איתו כלום כשהוא משקר.
אז הוא אומר, על כל פנים, עדיף כך מאשר לראות אותם. ושמעתי מפי חכם גדול וחסיד וגדול, וגדול בישראל, חביב עליי כרוחי, תראו איזה ביטויים. הרב רבי משה ברדוגו, זכרו לחיי העולם הבא, שהיה מדקדק בשעת הדין שיהיו עיניו למטה, ולא היה נושא עיניו כל עיקר, ושהיה מרגיש שאם היה נושא עיניו לצד ההכרח באיזה אחד מבעלי הדין, היה מתבלבל שכנגדו. שומעים? היה מרגיש שהיה נושא עיניו לזה, כן, מה אתה אומר? השני אמור לטעון את הטענות שלו עכשיו, הוא כבר התבלבל. למה? כי הוא נראה לו ששמעתי את הראשון, כאילו אני כבר נעול על הדעה של הראשון. והוא אמרו שמוע בין אחריכם, שלא יעשו אלא השמיעה, והדברים באים מהטוענים לפניהם באין השתנות לאחד מהם, וזה הושפטם צדיק. זה שמוע בין אחיכם. מה יהיה לך בין אחיכם? לא ראו בין אחיכם, כי אתה מצווה לא לראות, אלא מה? רק שמוע. תשמע בין אחיכם, ועל ידי זה תוכל לשפוט אמת וצדק. בין איש ובין אחיו, אני אתכוון הכתוב להזהיר על שלושה דינים הסובבים משפט צדק. האחד, הדרך מה שכתב הרמב״ם בפרק הבן מלכות סנדרין, שלא תאמר איש פלוני שמי יהרוג את בני, עד כאן. כנגד זה אמר בן איש, וכדר שדרשו זעל, לא תגור מפני איש. הרמב״ם כותב, שלא בן אדם יגיד, שיפחד בן אדם להעיד. למה? הוא אומר, תשמע, בן אדם ההוא, אני מכיר אותו, זה בן אדם אלים, הוא מסוגל לרצוח מישהו במשפחה שלי, לא רוצה להעיד. אומר לו, לא תאמר איש פלוני, אלים הוא שמא יהרוג את בני. ולכן הוא בא ואומר לך, שמוע בין אחיכם, ואתה צדק בין איש ובין אחיו. מי זה האיש? האיש זה מדברים על האדם האלים. מי אמר לנו? כמו שכתוב, לא תגורו מפני איש. אם יש אדם אלים, אדם תקיף, אל תפחד ממנו. אז היום כזה איומים, זה יודע, זה איומים. היום בדורנו? היום בדורנו זה אנרכיה. נכון. היום בדורנו אנחנו מתפללים כל יום, מצילנו מדינה של גיהינום. זה מדינה של גיהינום. זה שם רחם. אנשים לא רוצים להעיד כדי שלא ימצאו את עצמם בעמקי הים עם בלוק, זה בלוק 12, כן, למטה. אתה מבין? אתה צודק. היום יש שוחים עם הדגים. כן, שלא ימצא את עצמו שוחים עם הדגים, אתה מבין? או מאכל להם. אופן, זה די הרב גם, אני אצלי הרב רק דדין אחד, הרב שלא מזונה. לא בגלל זה. יש פעמים צד שדוברים אותו לדין, הוא בכלל מתפסף, הוא בכלל לא בא. פעם, פעמיים, שלוש, הוא בכלל לא בא. התראות ונדמה, גינויים, ושום דבר לא מעניין אותו. הוא אשם, הוא לא בא. הוא לא עושה לא בטח, לא מעניין אותו. מה עשית? זאת אומרת שבאים בבית דין הוא חלש. היום, הבית דין... בבית דין, מה זה תקיבים? מזימו אותו באיזה מרגן, שם שלו, גם לכך, זה וזה. אבל... אחרים, היום בתי דינים חלשים, כיוון שהבתי דינים לא פועלים מכוח הממשלה, הם חלשים. אני אדבר עליהם, הם חלשים, אין להם את התוקף של בית משפט. רק מתי אתה מקבל תוקף של בית משפט? רק כאשר שני הצדדים חותמים שהדיין הוא על תקן בורר. מבין? אז הפסק דין שלך מקבל תוקף של בית משפט. בן אדם לא בא כי הוא יודע שהדין יפסק נגדו. נכון? יש שיטות כאלה. הלאה. אין עידוי, ודרך כלל מה שעושים זה מרחיקים 400, זה או קודמין, לא לצרף אותו למניין וכדומה. בעניין גירושים יש בעיה שיש עושים דווקא, זה לא עושים, וזה עושים בפנים. גם התורים אותו מעל ומעל. נכון, בתי דין למשפחה. הלאה. הלאה. בואו נתקדם. אומר אור החיים הקדוש. ב' כשבאים שני אחים למשפט, תבוא סברת הדיין לומר, אין לדקדק במשפט זה כי אנשים אחים הם. וזה אמר ובן אחי. מה פירוש ובן אחיו? אומר אור החיים הקדוש, לפעמים יש מצב ששניים, באים שני אחים למשפט, על ירושה, על קרקע, לא יודע מה. זאת אומרת, שמה,
לא צריך יותר מדי להקפיד, הכל נשאר במשפחה ממילא, וזה לא הולך למישהו זר, אז אם לא לך זה יהיה לאח שלך, וזה אבא שלכם מוריש את זה הרי בסופו של דבר לשניכם, ואז הבן אדם יבוא לזלזל בדין. בן אדם יבוא שלא ננהוג על פי ההלכה, יבוא לזלזל. אומרת לנו התורה, לא, שמוע בין איש ובין אחיו, גם אם הם שני אחים תדון אותו בשיא הדקדוק בהלכה, אל תיצור קולות כיוון שמדובר באחים. גם נתכוון למה שאמרו בפרק שבועת העדות ופסקו רמב״ם פרק א' מלכות סנדרין, שני בעלי דינים שהיה אחד מהם מלובש בגדים, אומר למכובד, או הלבישהו כמותך עד שתדון עמו, או לבש כמותו. שומעים הלכה? באים שני אנשים לדין, אחד בא ככה חליפה פייר בלמין מהגזרה האחרונה, מה, והשני בא מגיע עם אני יודע מה חליפה של יד חדווה, יד רביעית מתוקנת שמורה במצב סביר, כן, והדיין רואה אותה, בוא נאמר, תשמע, זה קליברה הוא נראה, וזה נראה כזה מסכן כזה, אתה אומר, כן, אתה אומר, בטח גם העני הזה רצה לעשות קופה על העשיר, אמר, אוי, הוא יש לו כסף, בוא נוציא ממנו בקומבינה כסף, וזה, תבין, ולא רק זה, אתה אומר, גם העשיר הזה, אי אפשר לדעת, תמיד טוב לשמור איתו על קשרים, חינת שלח לחמך על פני המים, אי אפשר לדעת, אז הוא רואה אותו ככה לבוש, מהודר, עצם הראייה, שימו לב, עצם הראייה משפעת עליי בפנים. אני יכול להגיד מהיום עד מחר, עליי זה לא משפיע. מה זה משנה, הוא לבוש ככה, לבוש ככה, אני שומע את הטענות ופוסק. מה הוא לבוש, זה ממש לא מעניין אותי. אומרת לנו התורה, אם אתה ככה חושב, תדע לך שאתה טועה ומטעה. הוא אומר, שמעתי, אל תניקח, שאם הוא שם לו אפילו כסף בנים, והוא לא ידע שותה. נכון, זה כוחו של שוחד. שוחד. שהוא חד, עושה אותם לאחד. והוא מה שנתכוון בו אומרו ובין אחיו, שיהיו אחים בהדרגה אחת, שזולת זו לא יצא משפט צדק, כמו שכתב שם ברמב"ם מתחילת הפרק. זה מה שכתוב, בין איש ובין אחיו. מה פירוש ובין אחיו? בין אחיו הכוונה שיהיו אחים בהדרגה אחת, הכוונה שיהיו שווים, לא כמו שמה שהיה אחד מהם מלובש בגדים ואחד זה, ואתה תשמע את ההוא ותיתה דעתך אחריו. אומר לך, לא, בן אחיו צריך שיהיה בדרגה אחת. מה זה בדרגה אחת? אומרים לו, אדוני, או שתלביש אותו, לך תקנה לו חליפה פייר בלמין, או שאתה תלך ליד חדווה וגם אתה תקבל שם בגדים יד רביעית במצב שמור, ותבואו שניכם בלבוש תואם, לא צריך שיהיה אותו צבע, על העיקר שניהם לא מהודרים. אין בעיה, תלביש תעני. אבל לפעמים בן אדם עשיר אומר, מה? אני אלביש אותו? לא מתבייש? הוא ידאג שיפתחו לו את הבדים בשלוש לבנות בוקר, שלא יראו אותו הרבה אנשים וזה. הלאה, ג' על פי מה שאמרו בפרק שבועת העדות, וזה לשונם, תנו רבנם, בצדק תשפוט עמיתך, שלא יהיה אחד יושב ואחד עומד, והוא אומרו ובן גרו, פירוש יהיה מתגורר כמותו, או שניהם בישיבה או שניהם בעמידה, שזולת זה אין כמשפט צדק. מה הדבר השלישי, ובן גרו? ובן גרו, הכוונה, אתה צריך ליצור השוויה ביניהם, שלא יהיה מצב שאחד עומד, אחד יושב, אלא אתה צריך שיהיה משפט צדק. וכשאני יושב וההוא עומד או הפוך, יכול להיות שאני ארגיש שהמצב שלי נחות יותר. לכן צריך להשוות אותם. אם עומדים, שניהם עומדים. אם יושבים, שניהם יושבים. ואיתה ואיני הדבר. ויקח מכם 12 אנשים, איש אחד, לשבת. ביתה ואיני הדבר, קיבלתי את העניין הזה של מסירת המרגלים, ולקחתי 12 אנשים, איש אחד השבת. אומר רש"י, פירוש לפי טעם שאמרתם יחפרו לנו, ואמרו זכרונה לברכה, שהכוונה היא שישלחו המרגלים לראות החפירות שתומנים הכנענים ממונם בהם.
מה הייתה מטרת שליחת המרגלים? הם אמרו ויחפרו לנו את הארץ. אז יחפרו כפשוטו, שילכו לחפור ולראות איפה הכנענים מחביאים את המטמוניות שלהם, כדי שאחרי זה כשהכנענים יגרשו מכאן אנחנו נדע טוב טוב איפה המחבואות. ואומרו בעיניי ויתב בעיניי, פירוש שעיני בשר לי, אבל בעיני בוחן לבבות לא. והיה מה שכזה פרשת שלח לך. הוא אומר לה, תדעו לכם, אתם אמרתם לשלח אנשים לרגל את הארץ בשביל מטמוניות, והיית בעיניי, קיבלתי את הדברים, אבל תדעו לכם שבעיני השם זה לא מצחים. כי השם אומר, אני הבטחתי להם שהארץ טובה, והם עדיין שואלים שאלות, חיי שאני נותן להם הכל נטעות. ויפנו ויעלו ההרה ויבואו עד נחל אשכול וירגלו אותה. ויפנו ויעלו. אומר אור חיים הקדוש, פירוש שפנו מדרך שהיו בה. כי קודם שהתחילה שליחות היו צדיקים, כאומרו כולם אנשים. ומעט שהתחיל ללכת בשליחות זה, הרשיעו ופנו מדרך השכל. והאם מה שכתבתי בפסוק, וילכו ויבואו. מה זה ויפנו ויעלו ההרה? תגיד, ויעלו ההרה ויבואו עד נחל אשכול. או, פנו הכוונה, פנו מדרך השם. היית בדרך אחת עם בורא עולם, כולם אנשים בשעה שיצאו, ולאחר מכן, באמצע הדרך, אתם ראיתם את מה שיש שם בארץ, ושיניתם דעתכם. כן. וירגלו אותה, פירוש לא כמו שאמרו ישראל למשה, יחפרו לנו את הארץ. למשה ויחפרו לנו, כן, אלא רגלו אותה לדעת מה היא ומה אנשיה, ולא ביקשו לדעת חפירות המטמוניות. אומר, תראה שבסופו של דבר גם כן לא עשו את מה שהיה מוטל עליהם. מה היה מוטל עליהם? ויחפרו לנו לחפור את הארץ כדי לראות את המטמוניות. הם לא חפרו, הם רגלו אותה כדי להכיר אותה, מי האנשים, יש סיכוי להילחם בה או אין סיכוי? זה השם לא שלח אותך. סיכוי או לא סיכוי, תשאיר למשה, תשאיר לבורא עולם. מה אתה הולך לדאוג לכם שלא נצטוות? על זה הם נתברו. ויקחו בידם מפרי הארץ, היורידו אלינו וישיבו אותנו דבר ויומרו, טובה הארץ אשר השם אלוהינו נותן לנו. כתוב כאן, ויקחו בידם מפרי הארץ. אומר אור חיים הקדוש, צריך לדעת א', למה הוא צריך לומר ויקחו בידם? שלא היה צריך לומר אלא ויורידו לנו מפרי הארץ. לא, ויקחו בידם. אני יודע, כן, זה התמיעה. לא, מה היה בעיה מכתוב ויורידו אלינו מפרי הארץ? ויורידו אלינו מפרי הארץ. כתוב ויקחו בידם. זה לא מובן. לא, תגיד, ויורידו אלינו מפרי הארץ. זה מספיק. מה זאת אומרת הלכו בידיים? זה כאילו, זה נסתרת, הלכו בידיים, זה באמת, הלכו משהו. הלכו משהו, לא שאלה בידיים, זה נסתרת. ויש ממש בידיים. מה לקחו בידיים? אז למה צריך להגיד? למה לא יגידו פשוט יותר ויורידו אלינו מפרי הארץ? דת, למה אמר וישיבו אותנו דבר ויומרו? וישיבו אותנו דבר ויומרו, טובה ארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו. זה כפילות. וישיבו אותנו דבר ויומרו, זה מיותר. היית צריך להיות כתוב וישיבו אותנו טובה הארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו. זה מספיק. למה הדבר הזה? אומר אור החיים הקדוש, שמרו איזה פירוש נפלא. אומר אור החיים הקדוש, שלא היה צריך לומר אלא וישיבו אותנו טובה הארץ. אכן הכוונה היא, לפי שהיו במרגלים שתי הדרגות, אחת רעה והיא תשובת עשרת המרגלים, ואחת טובה היא תשובת יהושע וכלב. יש פה שתי תשובות מה מצב הארץ. תשובה אחת המרגלים עונים, תשובה אחת יהושע וכלב עונים. ובדבריו כאן אמר שתי התשובות כנגד מה שישיבו עשרה אנשים הרשעים לרעה. אמר ויקחו וישיבו אותנו דבר, פירוש לא רצה משה עליו השלום לחזור הדברים הרעים שלו לעורר הדין על שכבר מתו, ואמר העניין סתם שישיבו דבר. לא מובן, לא מובן. מי שפתח דיבר זה עשרה, רק בסוף תיבו שני הצדיקים.
זאת אומרת, הדיבור הראשון, הם מושפעים ממנו, מאלה שהדיבור, אבל בסוף, יש שיחות, אבל זה דיבור. אמת, אתה צודק. זאת אומרת, ההתחלה היא חובה. בוא תשים לב עכשיו. בוא תשים לב. ובדבריו כאן אמר שתי התשובות. כנגד מה שישיבו עשרה האנשים הרשעים לרעה, אמר, ויקחו בידם. מפרי הארץ, יורידו אלינו וישיבו אותנו דבר. פירוש, לא רצה משה עליו השלום לחזור הדברים הרעים, שלא לעורר הדין על שכבר מתו, ואמר העניין סתם שישיבו דבר. האנשים המרגלים, מה היה דינם? נכון? נתחייבו במיטה, נכון? עכשיו, האנשים האלה כבר מתו כשהוא מספר את זה פה, נכון? זה פה ספר דברים, זה משנה תורה. אז הוא מתאר להם מה היה עם האנשים. הוא לא רוצה להגיד, אנשים אלה רשעים היו, ישיבו אותנו דבר, ובעקבות, והם אמרו לנו שהארץ רעה, ובעקבות זה הם מתו. האנשים כבר מתו, אל תתחיל להזכיר להם אבונות ראשונים. לכן הוא אומר, אלה האנשים האלה, הם ישיבו לנו משהו, ישיבו אותנו דבר. אבל היו שם עוד שניים. ואמר העניין סתם שישיבו דבר, ולהכריח על עשרה המרגלים, הוא אומר, ויקחו מידם, בידם, פירוש על דרך אומרם, שמונה מרגלים נטלו אשכול. אחד נטל תאנה, ואחד נטל רימון. אבל יהושע וחלב לא נטלו כלום כאמור בדבריהם. הוא אומר, אתה רואה שם, עשרה מרגלים עליהם נאמר ויקחו בידם, מכיוון שהעשרה מרגלים האלה הם באמת היחידים שנשאו את הפירות. בדיוק, ידעו שזה רק במטרה להוציא דיבת הארץ רעה. אבל יהושע וכלב לא נטלו כלום כאמור בדבריהם. והוא מה שדקדק במאמר ויקחו בידם, לומר שהם העשרה שלקחו בידם מפרי הארץ, וישיבו אותנו דבר מה שישיבו. העשרה הם אלה שנטלו בידם, אבל יהושע וכלב לא נטלו בידם. לא רצו לקחת. ולכן ישיבו אותנו דבר, כי העשרה השיבו לנו משהו. מה זה המשהו? לא רוצה להזכיר, זה כבר נגמר, הם כבר מתו, נענשו, לא רוצה עכשיו להזכיר, לעורר אבונות ראשונים. גם אפשר לדון גזירה שווה, דבר מדבר, האמור בפרשת שלח. אומר אורחיים הקדוש, יש לנו גזירה שווה, שתכתיב, וישיבו אותם דבר. והגם שאין אדם דם גזירה שווה, אם כן קיבלה מרבו, וכיוצא בזה, לגלות פשטי הכתובים, מודיעו רבותינו זל, שיכולים לגלות בגזירה שווה כזו. אבל האורחיים הקדוש שלו פה קושייה, אני דורש גזירה שווה, דבר, כתוב פה דבר, וכתוב שמה דבר. אומר האורחיים הקדוש, הרי אין אדם דורש גזירה שווה, אלא אם כן קיבלה מרבו. פה, איך אני יכול לבוא לדרוש גזירה שווה? פה כתוב דבר, שמה כתוב דבר, אז הכוונה היא למרגלים, לעשרה מרגלים הרעים. אומר האורחיים הקדוש, בחיוצא בזה לגלות פשטי הכתובים, הודיעונו רבותינו זל, שיכולים לגלות בגזירה שווה כזו, וזה פשוט להולכים באור החיים, וכנגד יהושע וכלב אמר, ויאמרו טובה הארץ. הוא אומר, לגלות פשטי הכתובים זה מותר, לעשות רשות, ללמד הלכות, מתוך גזירה שווה, אדוני, אם לא קיבלת מרבך, אל תדרוש גזירה שווה. לעומת זאת, כאשר אתה רוצה לדרוש פסוק, לתת איזשהו הסבר יפה על פסוק, אתה יכול לעשות גזירה שווה מעצמך. כן, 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 כן. העיקר שלא ידבר שטויות. היום מדבר לעניין, אין שום בעיה. וכנגד יהושע וכלב אמר, ויאמרו טובה הארץ. וישיבו אותנו דבר, ויאמרו טובה הארץ. עכשיו אתם מבינים מה הכפילות? וישיבו אותנו דבר, זה עשרה מרגלים, לא רוצה להתעסק מה הם אמרו. ויאמרו טובה הארץ, זה השני מרגלים, זה יהושע וכלב, שהם שיבחו את הארץ. וכפי זה יש טעם נכון לכפל, וישיבו ויאמרו. גם נתיישב דברי משה שאמר דבריו סתומים. ויאמרו טובה הארץ, שמשמעות הדברים יגידו על כולם. ולדברנו הרי חילק דברי המרגלים לשניים רעים וטובים. אומר לפי זה תבין למה יש כפל.
וישיבו אותנו דבר ויאמרו טובה הארץ מאוד. למה וישיבו ויאמרו? למה? כי זה בעצם שתי קבוצות. הוישיבו דבר זה העשרה, הוויאמרו זה השניים. גם להתיישב דברי משה שאמר דבריו סתומים ויאמרו טובה הארץ. מה אתה, משה רבנו אומר שהם אמרו טובה הארץ מאוד? כך זה מה שאמרו המרגלים? אמרו הארץ רעה אוכלת יושביה. או, אלא מה פשט הדברים? הוא מדבר פה על השני מרגלים הצדיקים, על יהושע וכלב, עליהם הוא דיבר. ודברנו הרי חילק דברי המרגלים לשניים, רעים וטובים. כן, כי כל שקר ש... טוב, נראה לי שסיימנו את הדף, נכון? עוד לא? סיימנו. טוב.